אני חושבת שהמצב הכלכלי לא טוב, למרות שמבחינה מסוימת אנשים בזבזים בצורה כזאת שאת לא מרגישה שזה לא טוב, אבל זה לא טוב. מעלים את המחירים יותר מדי ולא חושבים על המשכורת של האנשים, את מבינה? בוא נגיד, יש משפחה שיש להם 5 אנשים והאימא מקבלת 4,000, לממשלה לא אוכפת כמה אתה מקבל. אם אתה צריך לשלם בשלם חוב, אתה משלם, ולא משנה איך אתה תשלם. מצב קשה, יש אנשים שלא יכולים להתקיים. זה תחושה של מרוץ עכברים כזה, שאתה מנסה ומנסה להתקדם, ואי אפשר, קשה. אתה חושב שכדאי לנסות מישהו אחר? לא, אני חושב שביבי הכי מתאים. אין שני, לא. ביבי, מבחינת ביטחון, אף אחד לא יכול להיות יותר טוב ממנו. ביבי, כמועמד לראש ממשלה, הוא המועמד הראוי. אני לא רואה מישהו אחר שלפחות מבחינת ביטחון, ואני אוכל להצביע עבורו וארגיש בנוח עם זה. אני חושב שצריך להצביע לימין, אבל כן להתחיל ולענות על הבעיות שיש במדינה, כי בינתיים לא רק שלא ענו על הבעיות, היא גם מדרדרה. אז כן, כן צריך להתחיל לפתור את הבעיות במדינה, אבל לא דרך הצבעה לשמאל. חוקרים וחוקרות מאוד שואלים את עצמם ומתלבטים בנושא למה אנשים מצביעים עבור, ממשיכים להצביע עבור מפלגות שהן לא תורמות לאינטרסים שלהם, או שזה לא אפקטיבי. ואחד השאלות שנשאלות בתוך המחקרים האלו הוא מה זה האינטרסים של האנשים. ולכאורה הנושא הכלכלי, ובימים האחרונים אנחנו בארץ חשופים לדוחות עוני השונים, לכאורה זה הנושא המרכזי. והסתבר שהאינטרסים של האנשים הרבה יותר קשורים לערכים גדולים, לערכים שמצטיירים כמוסר, כהדברים הגדולים של החיים כמו דת, ואצלנו זה אידיאולוגיות שקשורות לביטחון. כי במידה ונצביע לשמאל, אז תקום פה מדינה שהיא פלסטינית, ותקום פה מדינה שיהיה לה אולי שתי עמים והיא התפלגות באיזשהו מקום במדינת ישראל. ואני לא חושבת שזה נכון. הוא גם שמאל חזק וגם ימין חזק, כאילו עם כל העם בדעה אחת אפשר לעשות משהו. אבל כשהעם מפולג וזה חצי חצי, אז תמיד עדיף ללכת לצד שיש לו יותר כוח. כי בסך הכל זה מסע ומתן עם ערבים. לפעמים אנשים במעמד סוציו-אקונומי נמוך, איכשהו נאחזים, לפעמים בגלל הפחד של החוסר הביטחון כלכלי, נאחזים לנועמים שנותנים יותר ביטוי רגשי, כמו מנחם בגין או בנימין נתניהו, שאומרים, אנחנו עם במצור, כל האויבים נגדנו, אנחנו צריכים להתמודד עם זה, וכמובן הפצצה של איראן הולכת ליפול כאן כל רגע. ואכן, המפלגות שמבטיחות לנו צבא יותר חזק, תקציב יותר גדול לביטחון, לעומת התקציבים לבריאות או לחינוך, שלכאורה זה הולך נגד הבן אדם, הדברים הגדולים והרטוריקה הרגשית שמלווה בסיפורים, לעומת לפעמים השמאל שנותן נתונים סטטיסטיים רציונליים, שזה משהו שלא כל כך עובד. ביבי משרה ביטחון לעם, ולכן הוא נבחר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. למרות שכל הפריפריה, כן, סופגת מכות מאוד כואבות, אבל הם שוכחים את זה אחרי חודש. דבר נוסף שמחקרים של השנים האחרונות מראים, שאנשים לא רוצים להצביע למפלגות שתומכות בעניים, כי הם לא קוראים לעצמם עניים. הם לא רוצים לקרוא לעצמם עניים, וגם לא רוצים לקרוא לעצמם מעמד עובדים. והרבה מאוד מחקרים הראו שאנשים בעצם מצביעים הצבעה של סוג של שאיפה, של aspiration, לאיזה מעמד חברתי אני רוצה להיות שייך. אני לא מצביע למפלגה שלפעמים מדברת בהתנסות על העניים, כי אני לא שייך לשם. מקסימום אנשים רוצים לקרוא לעצמם מעמד ביניים במאבק. אבל אנשים הם לא מעמד עובדים ולא מעמד של עניים.